התחום של הסדרה מצליחה לגרום להורים וילדים בו זמנית להתאהב בזכות רענון נוסחאות מוכרות והומור שמצליח לקלוע לדורות שונים. גם זו זכייה שנייה ברציפות. קבלו את הזוכה בפרס סדרת הדרמה הקומית הטובה ביותר לילדים ונוער, האחיין של איתן. תודה רבה. קצת מוזר לקבל פרס בתקופה כזאת שעוד לא הכנתי נאום, ועכשיו אני חושב שחבל, אולי יש תמלוגים. אז תודה רבה לאקדמיה קודם כל, לאסף נאווי המפיק שלנו שלא הגיע היום, מבור בצד שלבד בבית ינצחו, הוא בחול פשוט. תודה רבה רבה לחינוכית שמאפשרת לכל הטירוף הזה לקרות כבר כמה עונות בעצם, אנחנו מפנים ממש עכשיו תורה שלישית, ובזמן שאנחנו עומדים פה כבר היינו עוברים לסיים 5 סצנות, אז אנחנו לא נהיה עמוקים. ולעומר ולדן אמר חינוכית, כמו שאמרתי, תודה רבה לכל הילדים בייחוד שצופים בנו, ועשינו את אחת ההקרנות בסבב הקודם עשינו במועצה אזורית אשכול, והם אמרו בואו תעשו פה את הפרימיירה שלכם, את זה שיקרנו להם כזה, וחצי פעמים אמרו כן, בטח נבוא לפה לפרימיירה, ועכשיו אני ממש ממש רוצה שנבוא לשם לפרימיירה, שנחזור אירוע הביתה שם, שהחטופים יחזרו, ואנחנו לוקחים את הזמן עם העונה השלישית, אז אולי ב-2025 נצליח לעשות את הפרימיירה באמת, אבל הלוואי שזה יהיה כבר קודם. תודה.